Welcome to TMP Voices, Worldwide Voice Archive. כדי לבחון את ייחודו הרעיוני של בניין היכל הספר, את אופיו המקדשי ואת המסרים הרוחניים החבויים בו ובמוצגים שבתוכו, העמדנו לרשותכם. שלום, הלוואי שהייתי יכול להיות איתכם עכשיו כדי לעזור לכם בצעדיכם הראשונים. מטרותיי פשוטות להפליא. אני רוצה לעזור לכם לחסוך זה. At tmpvoices.com, you can search, listen, and download over 2,000 voices in 100 languages.